הנה כמה עובדות על גבי גזית. לגבי גזית יש תוכנית ברדיו 103 FM. לגבי גזית יש היסטוריה ארוכה של ניבולי פה בתוכניות שלו. והבוקר גילינו במקרה עוד עובדה, והיא שלגבי גזית אין כנראה מראה. מראה, כזאת שאפשר להסתכל ולראות את הפנים שלך לפעמים. אז בואו נעזור לגבי, כי גבי הוא גם צופה שלנו בערוץ 20. הנה, זה מה שהוא סיפר הבוקר. מועצת הכבלים והלוויין קבעה שיש לקנוס את ערוץ 20, זה הערוץ המשעשע הזה, שהוא מבחינתי מין ערוץ קלט כזה, שכל פעם שאני רוצה לצחוק אז אני פותח אותו, כשאין סרט מצחיק בטלוויזיה אני פותח ערוץ 20, ואני פשוט לא מאמין למה שאני רואה. אגב, בעבר כבר נקנס הערוץ בסכומי כסף גדולים, ואני רק יכול לקוות שהוא ימשיך ויכנס בכל מיני עניינים עד שיעלם לנו מהעיניים. עד שנעלם לגבי גזית מהעיניים, אמרנו שאנחנו רוצים להספיק ולעזור לו עם מראה, ובמקרה הזה קולו של מי שבמשך דקות ארוכות דן היום בתוכניתו בכובד ראש בייצוג כל הזרמים ביהדות. דעתו של גבי גזית בעניין הזה חשובה לנו, כי אותו גזית הוא זה שבקולו סיפק את אחד המונולוגים הסובלניים הבלתי נשכחים כלפי יהודים. החרדים האלה, העלוקות, התולעים האלה, מתי נבין שאנחנו צריכים לכלוא אותם בשכונותיהם, לנתק אותם מצינור החמצן של הקדמה, להותיר אותם לבד, בעליבותם ובשנאתם. תפסיקו לנקות להם את הרחובות, קבעו להם את החשמל, נתקו להם את המים. הם פרזיטים מן הסוג הגרוע ביותר. ומצידי, אם זה היה ריאלי, הייתי אורז את כולם בחבילה אחת ומשלח אותם לאחיהם הפרימיטיביים בחצרות ברוקלין החשוכות, ובקווינס, ובכל המקומות ששם הם צריכים לחיות, שהאמריקאים יטפלו בהם. שנאה עם מוזיקה קלאסית ברקע. וזאת רק תמצית ממונולוג שנמשך 5 דקות, וכולו, כמו שיכולתם להתרשם, נוטף סובלנות ושפה יפה כלפי יהודים חרדים. בשל המונולוג הזה נכנסה תחנת הרדיו בה משדר גזית ב-30,000 שקלים, עניין של פרופורציות כנראה. עם טונות של חמאה על הראש כאשר בחוץ חום של אוגוסט, אין לגזית בעיה להמשיך ולהטיף לאחרים. גזית עבר כבר מזמן את השלב של ניהול ויכוחים אידיאולוגיים בעזרת נימוקים ועובדות, יש לו רק פתרונות סופיים. וזה לא רק אנחנו בערוץ 20 או ציבור החרדים. הנה מה שחושב האיש הזה על נשים שנפלו קורבן לתקיפה מינית. מי שלדברי גזית לקחו מונית לזירת הפשע. הנשים, הקורבנות. אז אותנו צריך להעלים לו מהעיניים, את החרדים יארזו וישגרו מכאן, הנשים יסתגרו בבתיהן, העיקר שגזית ימשיך לשדר עם מיקרופון ביד, אבל בלי מראה אחת, בלי מראה אחת אפילו, מול הפנים.